כתבנו על מה המלחמה וכיצד ננצח. אז מה שאני הולך לעשות עכשיו, אני הולך לענות לשאלה הזאת בשתי הדקות הראשונות, ואחר כך, אם תרצו, נלך הביתה. אחר כך נפתח, כן, בונים, ובסוף עונים, כן, לשאלה. הנה מיכאל פה. לא, בואי, מיכאל, מה זה, אתה בוא, שף. מיכאל, אולי תאמר כמה מילים, אולי תפתח. נתברך, למה אני מבקש? בוא תפתח. אני רק רוצה לומר לכם, נתברכנו כאן בקרני שומרון, באמת. בלי ספדים. יש לנו במה להתגאות ביישוב שלנו, גם אינטלקטואלים רציניים, גם אנשי ציבור רציניים. מיכאל, בוא, תן כמה מילים. תודה לכם שאתם באים מנהל וחשוב הזה, ותודה לפני כמה זמן שוחחתי עם משה ביום שישי אחד אצלו במרפסת עם הנוף המדהים שיש לו, מוגלץ, ואמרתי לו שבגמר זמן המעשים הגיע שלב האמירות. אנחנו במשך שנים עסוקים יותר מדי במעשים, ואנחנו מתביישים לומר את האמירות. וכשאני אומר אמירות, אני מתכוון לזה, מי אנחנו, מאיפה באנו ולאן אנחנו הולכים. זה דברים שגרמים לנו, יש אנשים שגורמים לנו או להסתיר, או להתבייש. בזמן האחרון שאני מגיע למקומות, אני אומר, רבותיי, אנחנו אומה, ובאומה יש מלחמה, באומה יש נקמה, ובאומה יש אדמה. אלו דברים שבלעדיהם אין אומה. בלעדיהם אנחנו בדיוק כמו שכל המערכת הצבאית שלנו, ורבים רבים מהתקשורת, המערכת המדינית, מתים מפחד מהמושג מלחמה. מתים מפחד מהמושג אדמה, מה, אנחנו פשיסטים? ואם אתה נלחם על אדמה, ואם אתה נלחם על כבוד האומה, אתה תקבל ערימה של כללות, של גידופים, של הכפשה, של הדרה. אני עצמי עובר כרגע איזו חוויה כזאת של רדיפה משפטית, והרגע כבר 6.5 שנים, גזען, כי אני מעיז לומר, יש אויב. אסור לומר שיש אויב. אם אתה אמרת שיש אויב, אתה עשית הכללה. זוהי גזענות. אז אחד הדברים שאני אומר לעורכי הדין שלי, אני אומר להם, אמת דיברתי, חובתי עשיתי. ומשה קר, מההתחלה, הארגון המופלא הזה, שהרים ראש כנגד אחד מהאסונות הגדולים ביותר שהתרחש פה מאז הקמת המדינה של הסכמי אוסלו, הקים את ארגון זו ארצנו. זו ארצנו זו אמירה כל כך טבעית, כל כך פשוטה. זו ארץ שלנו, והאחרים הם האורחים פה, ולא אנחנו האורחים במדינה שלנו. אנחנו לא כמו שהשמאלנים מסתכלים על עצמנו כסוג של קולוניאליסטים, שאנחנו צריכים להתנצל על הקיום שלנו כאן. אנחנו בעלי הבית במקום, ומי שלא יתנהג פה כמו אורח, אנחנו נשלח אותו כמו שאנחנו שולחים אורחים שלא מתנהגים לפי אצלנו בבית. והוא הוביל כך מחשבה ברור, אמיתי, נוקב, מעמיק, דבר שכל כך חסר לנו. אז אחרי כל ההקדמה אני מזמין את יקירי, את ידידי משה פייגלין, שיבוא וילמד את המשפט. מיכאל, אתה לא בסדר. אתה לקחת לי בדיוק את מה שתכנתי לדבר עליו. איך כיוונת וזהו, ועכשיו לא נשאר לי מה לדבר. בדיוק. טוב, אז קודם כל, כמו שאמרנו, על מה המלחמה וכיצד ננצח. סיכמנו שקודם כל עונים לשאלה, ואז מתחילים לדבר. אז זה נורא פשוט. האויבים שלנו נתנו לנו את התשובה. אנחנו קראנו למלחמה הזאת איזשהו שם סתמי שזרק המחשב. מה? אצלנו, חרבות ברזל. אין לי מושג מאיפה זה בא, מה זה אומר וזה.
הם אמרו על מה המלחמה, תופן אל הקצה. המלחמה היא על הר הבית. המלחמה היא על המקדש, גם החיזבאללה אגב. מסבירים שכשהם נלחמים בצפון, הם נלחמים על ירושלים. אז המלחמה היא על ירושלים. המלחמה היא על, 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 על הר הבית. המלחמה היא, אתם רואים פה, יש לי סמל של בית המקדש. המלחמה היא על המקדש. ואיך אז זה התשובה, על מה המלחמה? על בית המקדש. ואיך ננצח? שם ננצח. נורא פשוט. ואתם יודעים משהו? הניצחון החל. הניצחון החל בתשעה באב. הניצחון החל בתשעה באב. אומרים שבתשעה באב נולד המשיח, נכון? אז בתשעה באב החלו העולים להר להתפלל ולהשתחוות ברשות ובסמכות, ובתשעה באב החלה התפנית האסטרטגית במלחמה. שולם עליכם ויטלי. אוקיי? כל צהל הגדול, כל הטכנולוגיה, כל ה-8200, כל חיל האוויר, כמעט שנה של מלחמה, לא מצליחים לנצח. וגם לא ימשיכו, וזה גם לא יקרה, כי לא שם החזית. החזית היא בהר הבית, והתפנית המדהימה הזאת, אני כבר 30 שנה עולה להר הבית בקביעות, ואתה רואה לאט לאט יותר ויותר יהודים. הסיפור הזה של יהודים שמשתחווים בפישוט ידיים ורגליים עם פניהם כלפי הקודש, כשכל המוסלמים יודעים יפה מאוד שזה לא המקום שלהם, הם משתחווים למכה. הסיפור הזה שקיבל פתאום, כן, פתאום זה פרץ החוצה, וזהו זה, זה כבר לא הולך אחורנית, חברים. זה שלנו. האמירה הזאת בלב, בגוף, בנשמה, בהשתחוויה, אפיים ארצה, אל מקום הקודש, בגלוי, כשהשוטר עומד ליד, וכן, זה לגיטימי. אתם ניסיתם לקחת את ירושלים, זה מה שקיבלתם. אז הניצחון הגדול, הסופי במלחמה, ברור שעוד לא הגיעו, עוד לא הגיע, אבל התפנית האסטרטגית כבר הראה. זה כמו, זה כמו המערכה לסטלינגרד במלחמת העולם השנייה, כן? המערכה המשמעותית הראשונה שבה הגרמנים, יימח שמם, הפסידו במלחמה. אחר כך היו עוד הרבה מאוד מערכות שבו הם עדיין ניצחו ומיליונים נהרגו והמלחמה עוד נמשכה כמה שנים. זה לא נגמר שם בהפסד במערכה ההיא, אבל שם הייתה כבר התפנית. אם מישהו מסמן, אם שואלים היסטוריון, איפה החלה התבוסה של הגרמנים עם אחשמם במלחמה הגדולה, הכי גדולה שהייתה, כן? שם. אז אני אומר לכם שהניצחון שלנו במלחמה הזאת החל בתשעה באב השנה. כי שם החזית האמיתית, ושם הם קיבלו את התשובה. אז על מה המלחמה אמרנו, איך מנצחים ואיכן מנצחים אמרנו, ובזה נגמר הסיפור. אפשר לסיים את ההרצאה. אבל כמו שהסברתי, זה עוד הולך להיות ארוך, זה עוד הולך להיות קשה, עוד הולכים להיות הרבה קרבות שבהם נפסיד, לא עלינו. כיף חיים, כיף גדול זה לא הולך להיות, כן? למרות שהניצחון ברור, התמונה האחרונה ברורה. וכמו שידידי דוקטור מיכאל בן ארי, חבר הכנסת לשעבר, כן, לא נתתי לך את כל התארים והכבוד שמגיעים לך, ועוד איך מגיעים לך, אבל כמו שציינת, הסיפור העמוק, הסיפור האמיתי, הוא שאנחנו לא חושבים כמו עם. ופה תרשו לי טיפה לפרט מה שקורה כאן. הרי מה קרה ב-150, 180 השנים האחרונות? כן, עם ישראל מתחיל לשוב לארצו. כן, ניצני הגאולה.
בהתחלה, בתחילת המאה ה-19, זה עליית החסידים ועליית תלמידי הגר"א ועליית התימנים שתמיד שוכחים אותם, כן? אחר כך מגיעות העליות הראשונות של הציונות. הראשונה היא לא באמת הראשונה, אבל בסדר. עם ישראל מתחיל לחזור. עם ישראל מתחיל לחזור ממצב הצבירה הקהילתי, הגלותי, ואמור לשוב אל ארצו, אל ארץ ישראל, אל מצב הצבירה הלאומי הריבוני. הרי היינו שם לפני 2000 שנה, במצב הצבירה הזה הלאומי. הייתה לנו לאומיות לפני 2000 שנה. מתי נגמרה הלאומיות שלנו? כשחרב המקדש. הנה, חזרנו לעניין הזה של המקדש. הייתה לנו לאומיות שכל כולה סובבת סביב תרבות מקדשית. הזהות הלאומית שלנו כעם סובבת סביב המקום הזה, סביב הר הבית והמקדש. לא יעזור. אנחנו עם שהגדרת הזהות הלאומית שלו היא לא הברית עם הארץ, היא הברית עם השמיים. הברית עם השמיים שבא לידי ביטוי בחיבור בין שמיים וארץ בבית המקדש. משהו מיוחד במינו, אבל כשהתחלנו לשוב לארצנו, ניסינו לייצר לאומיות כמו כל העמים. לא לאומיות שבאה מתוך ברית ייחודית של העם ואלוהיו, העם והשמיים, אלא ככל העמים. מה הופך את האנגלי לאנגלי? שהם נמצאים ביחד על אדמת אנגליה. הם גדלו מתוך אנגליה, הם גדלו מהארץ, מהצרפתי, הרוסי, גדלו, זה הברית של העם עם ארצו. זה כל העמים. אנחנו ניסינו להיות גם כן כאלה. וכתבנו במגילת העצמאות במשפט הראשון, בארץ ישראל קם העם היהודי. נכון? נכון. נכון שזה כתוב, אבל לא כל כך נכון היסטורית. לא בארץ ישראל קם העם היהודי. כן? אבל לנו היה נורא חשוב לפתוח בסילוף הזה את מגילת העצמאות של מה, אברהם נולד, אבי האומה נולד בחרן, כל הסיפור, העם מתגבש, הפך ממשפחה לעם במצרים, היום הזה נהיית לעם במתן תורה בסיני, גם המשפטים הבאים, רוב אוצרות הרוח וכו' נוצרו בכלל בגלות, ארץ ישראל היא ארץ הייעוד, ארץ הבשורה, זה ברור, הארץ שבו נגשים את יהודנו ובשורתנו, אבל ההגדרה הלאומית שלנו היא לא חיבור עם הארץ, אלא חיבור עם השמיים. אז ניסינו לייצר לעצמנו לאומיות ככל העמים, לאומיות אזרחית, לאומיות ככל עמי עידן הנאורות, לאומיות של כן, עוד מדינת לאום מודרנית על יסוד רעיונות אזרחית, על יסוד הרעיונות של עידן הנאורות, כמו כולם. אחמד טיבי ישראלי בדיוק כמו שאתם ישראלים. כלומר, ניסינו להתרומם מן הקומה הקהילתית, הגלותית, אל הקומה הלאומית, על בסיס מסוג חדש. לא על ההגדרה המקורית של עם ישראל. לפני שהלאומיות שלנו נפצה לרסיסים והתפזרה בכל הגלויות. ניסינו לחזור ולהרכיב את החלקים כאן על יסוד רעיון אחר. לשוב מקהילה לעם על יסוד רעיון אחר. ובמשך מספר שנים זה עבד. זה נתן תנופה, היה לדבר הזה תנופה חזקה, שנתנה חזון, שנתנה תחושה, שאנחנו בונים פה לאומיות חדשה, שנתנה ברק בעיניים של שלם שגדול מסכום חלקיו, שכולם מאוחדים סביב איזושהי מהפכה ציונית חדשה. והתנופה הזאת נתנה לבן גוריון את החזון להגיד, כן, אני אכריז על הקמת המדינה, למרות ש600,000 איש מתמודדים פה מול, יש כאן מלחמת אזרחים, בתוך הארץ, וחמש צבאות הערב, מחממים מנועים, אנחנו בסך הכל היינו פה מיליציות, כן? מה היינו פה? פחות מהחיזבאללה. מול יותר מ600,000 ערבים, מול חמש צבאות ערב, כשהאמריקאים מטילים עליך אמברגו מבחוץ, אמברגו נשק.
ובן גוריון מכריז על הקמת המדינה כנגד כל הסיכויים, או רוב הסיכויים, זהו ערך הסיכויים שלא נושמד כאן, ושהם לא יסיימו כאן ב-48 את מה שהיטלר ימח שמו החל באירופה, העריכו את זה אנשי הביטחון אז ב-48 ב-50-50, כך אמר לו הרמטכ"ל לבן גוריון, מה הסיכוי שנצליח? 50-50, 50% שנצליח, 50% שכל היהודים פה יושמדו עד האחרון שבהם, 7 באוקטובר על כל המדינה הצעירה. כן, ובן גוריון מכריז, למה הוא מכריז? מה הוא משוגע? מה הוא לא הבין שזה, איך אומר ראש הממשלה שלנו, לא ריאלי? הוא לא הבין בן גוריון שזה לא ריאלי? לא. הוא לא הבין שזה לא ריאלי. מה נתן לבן גוריון את הכוח להפוך את החלום הכל כך לא ריאלי ומסוכן ומטורף הזה למציאות? מילה אחת, חזון. והחזון, החזון הזה שנותן למנהיגות, ומנהיגות שיש לה את החזון הזה מסוגלת להנחיל אותו לעם ולקחת את העם מול אתגרי המציאות, גם כשלא ברור איך נתמודד עם כל דבר ודבר, כן? החזון הזה, מאיפה נשאב? מהלאומיות הכפרנית החדשה הזאת שהיה לה עוצמות לטווחים קצרים. וזה עבד לנו ב-48, וזה עבד לנו ב-56 במבצע קדש, וזה עבד לנו ב-67, ואיפשהו בין מלחמת ששת הימים למלחמת יום כיפור, זה החל להיגמר. במלחמת יום כיפור עדיין ניצחנו כעם על יסוד ההתגבשות הלאומית החדשה הזאת. בשדות הקרב של מלחמת יום כיפור ניצחנו את הניצחונות המפוארים ביותר שהיו לנו, יותר מכל המלחמות שקדמו. אבל בסופו של דבר, אסטרטגית הפסדנו. למה אסטרטגית הפסדנו? כי בסופו של דבר, 6 שנים אחרי, מסרנו את כל סיני והחרבנו את כל ההתיישבות עבור שלום, כביכול. את מהותו של השלום הזה אנחנו רואים עכשיו, כן? כל הנשק שזרם וטבח בנו בשביעי באוקטובר הגיע ממצרים. מה היה שווה השלום הזה? אפשר עוד להסביר הרבה על אשליית השלום שמכרנו לעצמנו ושמנהיגותה של ישראל משני הצדדים, שמאל וימין כאחד, דאגה לטפח פה כל הזמן כדי לספר לעצמנו שיש לנו שלום עם המצרים. אין לנו ומעולם לא היה לנו שלום עם המצרים. היה לנו שלום קר או מלחמה קרה, איך שלא נקרא לזה. הם נלחמו בנו באמצעות כוחות פרוקסי. החמאס הוא פרוקסי מצרי. לפני שהוא פרוקסי איראני, הוא פרוקסי מצרי לכל דבר בעניין. הם נלחמים בנו והם טובחים בנו. והם שוחטים אותנו המצרים, לא רק זה, אלא שהם כבר העבירו כמדומני יותר מ4 אוגדות וכל מה שצריך כדי לפתוח במלחמה. האויב הכי מסוכן הוא המצרים, בגלל השלום במרכאות. כלומר, ויתרנו על עומק אסטרטגי, הפסדנו במלחמת יום כיפור לא בשדות הקרב, אלא במקום שבו הלאומיות, היכולת לומר, זו ארצנו, כפי שמיכאל אמר, נגמרה. אז איפשהו שם בין ששת הימים ליום כיפור, ובוודאי מיום כיפור והלאה, התנופה והכוחות שההמצאה החדשה של הלאומיות הישראלית, כן, המתחדשת, יכלו לתת, נגמרה. אז נגמרת, למעשה מתפוררת ונגמרת התפיסה שמגבשת אותנו מקהילה ללאום על היסוד המודרני, כן, האזרחי. מה נשאר? אז כבר מפקד חיל האוויר, נדמה לי ביום כיפור, תקנו אותי אם אני טועה, בני פלד. היה לו משפט מדהים. בני פלד אגב היה כנעני. היה מי שניסה, שמעתם על הכנענים? הייתה פה תנועה כנענית בארץ. בשנות ה-30 ו-40 הייתה תנועה כנענית שאמרה, אנחנו צריכים לגבש את הזהות הלאומית שלנו תוך דילוג על הגלות ישירות ודילוג על התנ"ך. אז מאיפה? אנחנו כן באנו מהארץ, אבל מכיוון שמה שאמרתי קודם, שהלאומיות שלנו לא התגבשה מן הארץ, הייתה ידועה להם, אז הם אמרו, אנחנו לא יהודים, אנחנו כנענים. תבינו עד כמה הדבר הזה עמוק ויסודי. ובני פלד היה כנעני שכזה. מי שרוצה להבין מה זאת הכנעניות הזו, שיסתכל בפסל של דנציגר, תעשו אחר כך
בטלפונים שלכם, הפסל נמרוד של האומן, הפסל המפורסם דנציגר, אז הוא היה כנעני גם כן, הפסל הזה, אז תראו את הפגניות שקורנת שם מתוך התפיסות הללו. בכל אופן, בני פלד אמר, זה ציטוט, כן? ניסינו להקים מדינה, הקמנו שטייטל עם חיל אוויר. זה הוא אמר כבר אז. לא הצלחנו להתרומם לרמה של עם, אומר מפקד חיל האוויר ביום כיפור. אנחנו נשארנו קהילה בגלות, שטייטל. רק מה? שטייטל עם חיל אוויר. משפט מדהים, שנאמר כבר מזמן, היה חולה מאוד, נפטר כבר לפני הרבה שנים, אבל נשאר צרוב בזיכרוני המשפט הזה, ואני חייב לומר שרק היום אני מבין אותו, למה הוא התכוון. אז חברים, הנה הגענו אל השביעי באוקטובר, והשביעי באוקטובר פוגש אותנו לא כעם, כמו שמיכאל אמר. השביעי באוקטובר פוגש אותנו כקהילה. הלאומיות האזרחית התנפצה לרסיסים באופן סופי בשביעי באוקטובר. כשהיינו עם, אמנם על בסיס מוטעה, ניצחנו את כל צבאות ערב. כבשנו לא רק את עזה, אלא את עזה, את סיני, את יהודה ושומרון, את ירושלים ואת רמת הגולן בשישה ימים. קהילה נלחמת כבר שנה נגד הרבה פחות מזה ולא מצליחה לנצח. כי קהילה לא מנצחת מלחמות. קהילה לא נלחמת מלחמות לאומיות. אתם יודעים מה עושה קהילה? קהילה פודה שבויים. כל הדיונים הללו, ההלכתיים, מהר"ם מרוטנברג, כן, לא פודים את השבויים כפי דמיו, כן כפי דמיו, לא כפי דמיו, מה מותר לשלם, מה אסור לשלם, כדי לפדות שבויים. כל הדיונים הללו, אלו דיונים שנעשים בגלות, של קהילה בגלות. מה, אברהם אבינו, אבי האומה, פדה שבויים, הוא רץ אחרי מלכי הצפון ושחרר את לוט. ודוד המלך, ברגע שהוא שומע, הוא בוכה, אבל הוא מתעשת ורץ ועושה מלחמה ומשחרר את נשותיו ואת מחנהו. ואנחנו עסוקים ורבים בינינו. איך אמר רפול, נתן לזה הגדרה מאוד לא נעימה, כמו ג'וקים מסוממים בבקבוק, נכון? זהו, ככה הוא דיבר עליהם, אבל תסתכלו עלינו. תסתכלו עלינו, על מה אנחנו רבים. כן עסקה, לא עסקה. אנחנו רבים מתוך תודעה של קהילה, לא מתוך תודעה של אומה. צדקת לגמרי, אמרתי לך, אתה גנבת לי את כל ההרצאה. והתשובה היא שאנחנו צריכים לבנות את עצמנו מחדש, מתוך הרי, בכל זאת, נעשה פה משהו ב-76 השנים האחרונות, נבנה פה משהו. התשתית הפיזית היא מדהימה, ההצלחה היא לא תאומן. מדינה מודרנית, כלכלה, צבא, תשתיות, כבישים, מחלפים, הייטק, מדהים. תודה של קהילה. אז על התשתית הזאת, ברוך השם, אנחנו צריכים להזדרז, אין לנו ברירה אחרת, ולבנות את עצמנו כאומה מתוך היסודות האמיתיים שלנו, המקוריים שלנו, שכל כולם נטועים שם בהר הבית סביב מקום המקדש. לא יעזור לנו, לא יעזור לנו. לא נעשה את זה, אז התשתית הפיזית שבנינו כאן תוסיף ותתפורר לנו מתחת לרגליים. לפני למעלה מ-30 שנה הקמנו, אחרי זו ארצנו, הקמנו את תנועת מנהיגות יהודית. מוטי קרפל, הזכור לטוב, ניסח אז את גיליונות לכתחילה, מי שזוכר, והגדיר יפה מאוד את הסיפור. אנחנו צריכים לעבור מציונות של קיום, שזה התשתית שדיברנו עליה, לציונות של ייעוד. ואמרנו כבר אז, אם לא נעשה את זה, אם לא נעבור מתשתית הקיום, מציונות של קיום לציונות של ייעוד, הקיום עצמו יחל להתפורר, יחל להתפרק. ועל אף כל הניסיונות שעשינו במנהיגות יהודית והגענו רחוק מאוד מבחינת תודעה ומבחינות נוספות, צערנו הרב, הנבואה הזאת של מוטי מתגשמת לעינינו. ציונות הקיום שחזרה לממד הקהילתי הגלותי שלה, בסיטואציה הקשה ביותר, מתפוררת.
אין לנו ברירה, חברים, אין לנו ברירה. הצורך הזה לייצר לעמנו מנהיגות, עם חזון, כפי שהיה לבן גוריון, אבל עם חזון מתוך התפיסה היהודית המקורית. אגב, אחרי בן גוריון לא היה לנו יותר מנהיגים. בן גוריון היה המנהיג הראשון והאחרון של מדינת ישראל. אחרי בן גוריון היה לנו רק מנהלים. אני כולל את בגין. אחרי בן גוריון לא היה לנו יותר מנהיגים עם חזון. ובעיניי, מנהיג ללא חזון, אולי איש נפלא, איש טוב, מנהל נהדר, מוסר נפשו, הכל נפלא. מנהיג, צריך שיהיה לו שני דברים, צריך שיהיה לו את היכולת לאחד את העם, אבל עוד קודם לכן חייב שיהיה לו חזון. והיחיד שהיה לנו זה היה בן גוריון. עם כל המנהיגים שקמו לנו, והיו מנהיגים טובים. היו ראשי ממשלה טובים, לא רק, לא כולם היו גרועים. בגין היה טוב, סבבה, מצוין. אבל מנהיג לא. זה מה שנדרש. זה מה שנדרש. חזון חדש ומנהיגות חדשה. עכשיו אני, מכיוון שנשארו לי כמה דקות עד לשאלות, אז אני רוצה לגעת בנקודה נוספת. תשימו לב מה שקורה פה. באוניברסיטאות האמריקאיות חוברות להן שתי אידיאולוגיות. זו אל זו, ויחדיו תוקפות את מדינת ישראל ואת עם ישראל. שתי האידיאולוגיות הללו, אלו כמובן האסלאם קודם כל, שזו אידיאולוגיה ותיקה וידועה, והוא חובר למה? הוא חובר אל הפרוגרס העולמי, כן? אתם רואים סטודנטים וסטודנטיות שאין להם מושג ירוק עם לא רק איפה מדינת ישראל, כנראה איפה ניו יורק נמצאת, הם לא יודעים, כן? אבל הם מדברות על From the river to the sea, Palestine will be free, כן? וילדות בברקלי מסתובבות עם כפיות. מה הקשר בין הפרוגרס, הפרוגרס הקיצוני גם, כן, לאסלאם? מדוע גרטה טורנברג, ילדת האקלים המפורסמת, קופצת מיד להכריז שאמא היא היא תומכת בחמאס? מדוע ארגוני הנשים הבינלאומיים לא מסוגלים לגנות את מעשה הזוועה והאונס של השביעי באוקטובר? מדוע ארגון הבריאות העולמי, כל ההוכחות שהחבר'ה הללו היו חלק מהטבח? מה שמצאו שם בשיפה בעזה, בבית החולים שיפה בעזה, עדויות חד משמעיות לשיתוף פעולה של ארגון הבריאות העולמי, החמאס. כל זרועות הפרוגרס הללו חוברות בשטח לאסלאם הקיצוני, לחמאס, נגד עם ישראל. אז מה הקשר בין שתי האידיאולוגיות הללו, בין הפרוגרס לאסלאם? הקשר הוא ששתי האידיאולוגיות הללו, מטרתן היא חורבן הציוויליזציה. את האסלאם אנחנו מכירים. הנה, יש לנו כאן את המומחה הכי גדול בארץ, כתב את הספר, הכי חשוב אולי שנכתב בנושא הזה, באמת, עבודה שלא תאומן עשית, וחשובה, חשובה, חשובה, כי זה פשוט לקסיקון. כל מי שמאסס הולך לספר של דוקטור מיכאל בן ארי, החזון הוא פיגיון, ואחרי זה כבר מביא, כבר אי אפשר להתווכח. אז את האסלאם אנחנו מכירים. האסלאם, כל מקום שהוא מגיע, הופך להיות מגן עדן ירוק למדבר שממה צהוב. ירוק לצהוב. זאת תרבות אנטי-ציוויליזציונית בעליל, זאת תרבות של שודדים. ברור שהאסלאם הוא תרבות אנטי-ציוויליזציונית. אגב, את המשפט הזה, אפרופו מה שאתה אומר, מיכאל, את המשפט הזה שהערבי הוא לא בן המדבר, הערבי הוא אב המדבר, אוקיי? את המשפט הזה אמר סר, אם אני לא טועה, דרוויס, צ'רלס דרוויס, שהיה הנציב הבריטי הראשון לסיני בשנות ה-30. אז מתוך ניסיונו עם העם הערבי, כמי שהוא נשלח על ידי הממלכה הבריטית להיות ה-commissioner, first commissioner של האזור סיני, כן? אז הוא מהניסיון שלו אמר, האומה הזאת, התרבות שלה, התרבות שמאכלת את המקורות, היא לא משאירה, הוא בא עם העיזים השחורות שלו, מחלה את כל הירוק, הוא לא חושב על שנה הבאה, הוא לא, בקיצור, תרבות
שמעכלת ומחלה ולא בדיוק תרבות יצרנית שמייצרת שפע. לא יודע, למישהו מכם יש פלאפון תוצרת ירדן למשל שירים את ידו, או מכונית תוצרת מצרים, מכונת כביסה תוצרת סעודיה, יש למישהו? זה התרבות. התרבות של שודדים. אז בגלל המשפט הזה, אגב, שכתבתי באיזשהו מאמר, אני כבר למעלה מ-20 שנה אסור לי להיכנס פרסונה נון גרטה באנגליה. בגלל שציטטתי... כן, כן, אבל בגלל שציטטתי נציג רשמי של בריטניה בשנות ה-30, אז אסור לי להיכנס לבריטניה. אני נתתי, גם חיים ויצמן אמר את זה, וגם צ'רצ'יל אמר את זה. טוב, גם להם אסור להיכנס לבריטניה, גם לצ'רצ'יל כנראה אסור להיכנס לבריטניה. טוב, אז האסלאם זה תרבות אנטי-ציביליזציונית. הפרוגרס ברור גם כן, נכון? הפרוגרס מבקש להחריב את כל מבנה היסוד של החברה האנושית. אין זהויות, אין זהות אנושית. אם אתה אוכל סטייק, אתה רצחת את הפרה. אם אתה, כן, אין זהות אנושית. אם אתה אוכל ביצה, גנבת לתרנגולת את הילדה שלה. כל מיני רעיונות כאלו. בני האדם ובעלי החיים זה אותו דבר. אין אלוהים, אין צלם אלוהים. ולכן אין זהות אנושית. אין זהות מינית כמובן, הכל זה המצאות. אין זהות משפחתית, כל דבר זה משפחה. אין זהות לאומית. כל קונסטרוקציית הזהויות של האדם מרוסקת לחלוטין על ידי התפיסה הפרוגרסיבית. וכשאין את מבנה היסוד הללו, ברור שגם אין ציביליזציה. כשאין אלוהים, גם אין עשרת הדיברות. כל העולם אמור להיות, אנחנו נכנסים לתוך מציאות גלובלית שהכל נשלט מאיזשהו מקום שם בהג ובמוסדות האום וכן הלאה וכן הלאה. אז שתי האידיאולוגיות הללו מבקשות להחריב את הציביליזציה, ושתי האידיאולוגיות הללו חוברות זו לזו כדי להילחם במי שהביא את הציביליזציה לעולם, במי שיצר את מה שמכונה הציביליזציה המערבית או ציביליזציה המונותאיסטית. כי הרי אם אין עשרת הדיברות, לאסלאם יש אלוהים, אבל אין עשרת הדיברות. יש לא מחבל נוח'בה. כשאתה בודק מי זה מוחמד, מחבל נוח'בה. זה התרבות. מה שהם עשו בשביעי באוקטובר, הנאצים הסתירו את ה... ניסו להסתיר את מעשיהם. הם את השביעי באוקטובר עשו באקסטאזה דתית ופרסמו ברשת. כן? מה שאתם רוצים היה שם. כל משהו ההפך הגמור מעשרת הדיברות היה שם. אז זה האסלאם, וזה הפרוגרס, ויחדיו נגד עם ישראל, שהביא את הציביליזציה לעולם, כי עם ישראל הביא את עשרת הדיברות לעולם, וברגע שיש כבד את אביך ואת אמך, ויש לא תרצח, ויש לא תגנוב, ויש קוד מוסרי טרנסדנטלי, כן, שכולם כפופים לו, וגם המלך וגם אחרון המשרתים כפופים לאותו חוק על, כלומר כולם בני חורין, יש ציביליזציה. מי מבשר ומאפשר את הציביליזציה? עם ישראל. אנחנו האידיאולוגיות שמבקשות להחריב את הציביליזציה, מבינים שעם ישראל הוא אויבינו, מבקשים להשמיד את עם ישראל. לכן אתם רואים את החיבור הזה שבין שתי האידיאולוגיות. מה זה אומר? זה אומר שהמלחמה שאנחנו נלחמים עכשיו, היא לא המלחמה של נחל עוז ומטולה. זה אומר שהמלחמה שאנחנו נמצאים בה עכשיו היא המלחמה על הציביליזציה האנושית כולה. קורה כאן משהו בסדר גודל תנכי. אנחנו מתעקשים לחשוב בקטנות, לחשוב קהילתי, לחשוב כמו ש... כן, רבים בינינו, כן עסקה, לא עסקה, ולא מבינים שפה מתחוללת מלחמה. יש מי שמבקש להשיב את העולם כולו לטוב ובואו. והחזית נמצאת פה. ולא מעט אנשים בעולם כולו מבינים את זה. מבינים את מה שאנחנו מתעקשים לא להבין. אנחנו לא מבינים כי אין לנו את החזון. השביעי באוקטובר, מה שהחמאס קורא מבול אל אקצה, ומה שאני קורא מלחמת המקדש, הזוועה הנוראית הזו של השביעי באוקטובר, שיחד איתה, התגלגל לפתחנו גם אתגר גדול. הזוועה הזאת פגשה מנהיגות ישראלית
קודם כל מנהיגות ביטחונית ישראלית, אבל גם מנהיגות אזרחית ישראלית, פוליטית ישראלית, משמאל ומימין כאחד. אין לנו אפשרות להאשים את השמאל, נגמר. אכן כאן מקרני שומרון היקרה שלנו, באמת יקרה שלנו, יצא נס המאבק נגד הסכמי אוסלו לפני 30 שנה, אם זו ארצנו, ולא יכול היה לצאת משום מקום אחר כנראה, רק מפה, לא ארחיב בזה כרגע, אז אני בוודאי מכיר טובה לשכניי ולקהילתי, אבל בואו נודה על האמת, בואו נודה על האמת, לא הצלחנו לעצור את אוסלו. וכעבור זמן קצר, על גלי אותה מחאה של זו ארצנו, ולא רק של זו ארצנו, גם של חב"ד ומטותרים וגורמים רבים נוספים, וכנגד כל הסיכויים, אחרי רצח רבין, עלה לשלטון מי שמנהיג אותנו בהפסקות עד היום. ולראשונה גם הוקמה ממשלת ימין על מלא. כבר אין תירוצים שאני לא יכול לעשות שום דבר אחר, כי כחלון לא נותן לי, כי יש לי בממשלה את עוד מישהו שבלעדיו לא תהיה לי ממשלה וכו' וכו'. כבר אין, נגמרו תירוצים, חברים. כשאנחנו אומרים לשמאל, אתם הבאתם עלי את המחבלים באוסלו, ואתם דחקתם את שרון עם התיקים לעשות את ההתנתקות, ואתם ואתם ואתם, אנחנו צודקים או לא צודקים? ברור שאנחנו צודקים. אז איך זה שהשמאל מצביע ומאשים אותנו? נורא פשוט. השמאל אומר, רגע, סליחה, אתם לא בשלטון כבר 20 שנה? למה לא גלגלתם את אוסלו מכל המדרגות? למה לא הבאתם חזון אחר מהחזון שלנו? לנו היה חזון. לא אוהב את החזון שלנו, בוא תבוא עם איזושהי אלטרנטיבה, בוא נראה אותך. אבל לא באת עם כלום. 30 שנה בהפסקות, 20 שנה די ברצף, אתה בשלטון, וכל מה שאתה יודע להגיד זה למה אני לא בסדר, מה אתה מציע, אתה לא בשלטון 20 שנה? והם צודקים. אל תגלו לאף אחד. אבל זאת טענה נכונה. אז אנחנו יכולים להמשיך להאשים את השמאל, והשמאל להאשים את הימין, התנהגות קהילתית כזאת, כן? אבל תעזבו את השמאל. אנחנו לא יצאנו שום אלטרנטיבה. והשביעי באוקטובר, פגש את ממשלת הימין על מלא. הוא פגש את מערכת הביטחון ששיבטה את עצמה על יסוד תודעת אוסלו ב-30 השנים האחרונות על מלא, מלא על מלא, כן? זה נכון, אבל גם מערכת פוליטית שלא היה בה שום חזון אחר מלבד אוסלו. מה היה החזון של אוסלו? אוסלו היה הניסיון נואש לממש את אותה לאומיות אזרחית שבה פתחנו, באמצעות תהליך גיאופוליטי. זה מה שזה היה. זה לא היה על שלום, זה לא היה על ביטחון. כששאלו את דוקטור רון פונדק, שהיה אחד האדריכלים האינטלקטואליים המרכזיים של הסכמי אוסלו, ואמרו לו, נכשלתם, תראה, זה רק הביא נערות של דם, אוטובוסים מתפוצצים, שלום זה לא הביא. אז הוא אמר, לא נכשלנו. זה היה באפריל 2014, הוא נפטר זמן קצר אחר כך, ואני מצטט אותו כל הזמן, כי זה נורא כיף לצטט את מפי האתון, כמו שאומרים. אז אומר דוקטור רון פונדק, זה לא היה על שלום, אוסלו לא היה על שלום, אוסלו היה על ישראליזציה של המדינה במקום יהוד שלה. בבקשה. זה מה שזה היה. ניסיון נואש לייצר מציאות גיאופוליטית שתאכוף, שתקבע בשטח את הסיפור הציוני. אוסלו לא היה מעשה אנטי-ציוני, אוסלו היה ניסיון נואש לממש את הציונות. אוסלו שנגדו נלחמנו. זה מה שזה היה. נשים גדר בינינו לבינם ונקים לעצמנו. אגב, באותם שנים בדיוק שאוסלו הגיע בשנות ה-90, קיבלנו גם את ההפיכה השיפוטית של אהרון ברק, קיבלנו את התוספת ודמוקרטית להגדרת המדינה, כלומר מסמוס הזהות היהודית של המדינה, אז הכל בא באותם שנים. במהלך שנות ה-90 של המאה ה-20, באותם שנים שבהם הפרוגרס העולמי מפציע, זה בא ביחד. אותו פרוגרס שדיברנו עליו קודם לכן, מה עניינו? אמרנו, החרבת הציוויליזציה, אבל מה ההבדל
בין התפיסה הפרוגרסיבית והתפיסה הפוסט-מודרנית שהייתה לפניה, כן? אלו האידיאולוגיות שלה, של עידן הנאורות, אז התפיסה הפוסט-מודרנית אמרה כל אחד והאמת שלו. בטח שמעתם את המושג הזה פעם פעמיים, נכון? כל אחד והאמת שלו. העידן הפרוגרסיבי הוא כבר העידן שבו כל אחד והאמת שלי. כבר אין טולרנטיות לדעה האחרת. המאבק הזה שבין הזהות היהודית לזהות הישראלית יכול היה להתקדם אחד ליד השני, מה אתה קודם, יהודי או ישראלי, זה יכול היה לעבוד עד שנות ה-90. בשנות ה-90 מתחיל השלב שבו כל אחד והאמת שלי, וכמו שאמר דוקטור רון פונדק, אנחנו נאכוף את התודעה הישראלית החדשה על התודעה היהודית הישנה באמצעות התהליך הגיאופוליטי שנקרא אוסלו. וכך קיבלנו גם את הוודמוקרטית, כך קיבלנו את ההפיכה השיפוטית, שבית המשפט מחליט במקום הכנסת וכו' וכו'. כך למעשה נגמרה הדמוקרטיה, בכל העולם אגב. אל תוך המציאות הזאת מתגלגל האתגר הגדול של 7 באוקטובר, פוגש מנהיגות ישראלית, צבאית ומדינית, מדינית של הימין על מלא, שלא יושב לה בראש, אני מדבר עכשיו על המנהיגות הימנית, לא יושב לה בראש שום חזון מלבד החזון שיצר לנו השמאל באוסלו. מי שזוכר, בשמיני באוקטובר התחלתי להתרוצץ כמו משוגע לכל מקום שנתן לי מיקרופון ומצלמה, ובין אם זה ערוץ טוב, ובין אם זה ערוץ 14, ובין אם זה תוכנית הפטריוטים, והתחלתי לצעוק. עושים פה משהו מאוד מאוד לא נכון. זה הולך להיות רק עוד סבב משודרג, אתם זוכרים? צריך לעשות להם דרזדן, עכשיו, עכשיו. הרגשתי שראש הממשלה הולך לפספס את ההזדמנות. האסון הגדול הוא גם הזדמנות גדולה. הזדמנות לחזון אחר. הזדמנות לגלגל את אוסלו מכל המדרגות. היה לנו שבוע, שבוע וחצי, 10 ימים, שבו העולם היה מקבל כל דבר, כל דבר. אבל אין חזון אחר מלבד אותה גדר אוסלואידית. אנחנו כאן, הם שם, אנחנו מייצרים וילה בג'ונגל של מדינת כל אזרחיה, משוללת זהות שכזו. כן? אוסלואידית שכזו. וכששואלים את נתניהו, האם אנחנו הולכים להתיישב בעזה, אז הוא אומר, זה לא ריאלי. למה זה לא ריאלי? כי זה לא בתוך כמותת כנפי החזון שלי. אבל הקדוש ברוך הוא לא עוצר. לא עוצר. התחלנו בנימה אופטימית, נכון? אני אסיים לפני השאלות בנימה אופטימית. אז קודם כל, כמו שאמרנו בהתחלה, התפנית האסטרטגית כבר החלה. כי המלחמה היא לא המלחמה הפיזית, המלחמה היא מלחמה מטאפיזית. אחרי כל מה שאמרתי עד עכשיו זה כבר די ברור. והחזית שלה נמצאת בהר הבית, ובהר הבית מתחוללת מהפכה אמיתית. אבל מה נעשה עם הקפלניסטים? ומה נעשה עם הבגץ? נכון? מה נעשה עם כל ההפגנות הללו? ומה נעשה עם שלטון האליטות בכל פינה? ואי אפשר ואי אפשר, נכון? קודם כל צריך להבין שלא הקפלניזם, שם קוד לכל הכוחות שנאבקים בניסיון לייצר כאן לאומיות יהודית, כן? לא הקפלניזם הוא שמונע מאיתנו לממש את החזון שלנו. לא. חוסר החזון שלנו מצמיח את הקפלניזם. זה בדיוק הפוך. הבנתם מה שאמרתי עכשיו? זה עובד בדיוק הפוך. אתה כל השנים לא באת עם חזון, אז נמאסת. יצרת תסכול, יצרת כעס. עכשיו תראו, אני אסיים את השלב הזה ואענה לשאלותיכם בשלושה סיפורים קצרים, וואלה, אני חושב כולם רק מהשבוע האחרון. שלושה סיפורים אישיים קצרים. לפני שבוע, קצת יותר, מתקשרת אליי עוצרת במכון, במוזיאון נחום גוטמן בתל אביב. ידעתם שיש מוזיאון כזה? כן? אני לא ידעתי. בניין מקסים אגב שם, בנווה צדק, חבל הזמן.
ומאוד התפלאתי, מה רוצה ממני האוצרת של נחום גוטמן? אני גדלתי על האיורים הנאיביים, היפהפיים של נחום גוטמן, שביל קליפות התפוזים, מי שזוכר, כן, נחמד. נחום גוטמן, צייר של הציונות, כן, הטובה והישנה של שנות ה-40 וה-50. אז מתברר שיש מוזיאון, ושם נמצאים כל הציורים שלו, והם מצאו שם, בתוך כל המחסנים, מצאו שיש לא מעט ציורים של נחום גוטמן, של בית המקדש. והם החליטו לעשות תערוכה על ציורי המקדש והמורשת של נחום גוטמן, ולא היה להם הסבר מה פתאום אומן ציוני של שנות ה-40 מצייר את המקדש, כי זה הרי מה הקשר בין מקדש ויהדות לציונות הכפרנית שדיברנו עליה, מתחדשת וכן הלאה. אז מתקשרת אליי, שואלת אותי איך אתה מסביר את זה. אז אמרתי לה כמה מילים בטלפון, זה מאוד סקרן אותה, היא ביקשה לעשות סרטון שיוצג בתערוכה, ואני הסכנתי והלכתי לשם, ודיברתי איתה שעתיים וחצי, בדיוק כמו שדיברתי הערב, שהלאומיות, שאתה בא לחדש את הלאומיות, והרי זה הסיפור של שנות ה-40 ו-50, אתה לא, אם אתה איש רוח, אם אתה אומן, איש רוח, אתה מבין שבלי זה, אז אין. שעתיים דיברנו על המקדש. דיברתי איתה ועם עוד בחור שהיה שם, הוא קצת היה יותר מיליטנטי ממנה. מתברר לי שהאישה הזאת היא מרצה בחירה בבצלאל, דרך אסתרינה. אבל, תקשיבו, אני יושב, מי שלא מבין, אתה ואני מבינים מה זה בצלאל. בצלאל זה לא שמאל, בצלאל זה כבר עבר צד מזמן, כן? אבל יושבים שעתיים מרותקים לדיבור על מקדש, ומציגים אותו בתערוכה. אפרופו, מה נעשה עם כל הקפלניזם הזה וכו'. הסיפור מעניין, נכון? סיפור מספר 2. מתקשרת אליי ביום שישי אישה, מנהלת בית ספר בתל אביב, ואני מהשביעי, אני הצבעתי כל החיים שלי מרץ וזה, ואני מהשביעי באוקטובר, הפסקתי לכתוב, הפסקתי זה, חרב עליי עולמי התרבותי, אינטלקטואלי וכו'. ואני עכשיו מבינה את המציאות דרך שני אנשים, היא אומרת לי, דרכך ודרך יוסיאן. אני אומר לה, אוקיי, בסדר, מה אני יכול לעזור לך? היא אומרת, תרשי להציג את עצמי, אני אסביר לך קצת מי אני, על קצה המזלג, היא אומרת לי. והיא במשך, ואז היא נותנת לי את הרזומה שלה, מאוד מפואר, מאוד מכובד, במשך 3-4 דקות, ברצף, על קצה המזלג. אז ברגע אחד שהיא לקחה אוויר, כן, אמרתי לה, חתיכת מזלג, יש לך הרבה מקום על הקצה של המזלג הזה. אז ואז קרה משהו מאוד מוזר מעבר לקו. הבדיחה הזאת שברה את הקרח, והיא התחילה לבכות. זה היה קצת מביך, אבל אתה הבנת שפה מתחולל, שוב, זה מנהלת בית ספר, אישה חזקה מאוד, ואתה הבנת שפה מתחולל משבר. היא אמרה לי, אתה לא מבין. אני רצה אחרי כל הפודקאסטים שלך ומנסה לבנות מהשברים מחדש תפיסת עולם, כן? ולא היה לי כל כך זמן, כי ציפי רצתה שאני אעשה קניות, אגש לקניון, זה היה לפני שבת, אתם יודעים, לחץ וזה. אז אמרתי לה, תשמעי, אני אעשה משהו שאני לא אוהב לעשות, אני אשלח לך את הספר החדש שלי שיש בו את כל התורה כולה בקפסולה מרוכזת אחת. שלחתי לה עותק ספר בעזרת השם, הולך לצאת עוד מעט. לא חשוב כמו הספר של מיכאל, אבל גם שווה משהו, אני מקווה. והיא הודתה לי מקרב לב וכו'. זה הסיפור השני. זאת אומרת, החומה בצורה הזאת שאנחנו חושבים שהיא כזו קפלניסטית וזה, תדעו שמחכים לכם. מחכים לבשורתכם, מחכים למנהיגותכם. עכשיו הסיפור השלישי מאתמול, אוקיי? אתמול היה יום ההולדת הלועזי של נכדי יאיר השם יקום דמו, שעלה בסערה השמיימה יחד עם הבן של איתן, יאיר גם כן, ממש באותו, בחייהם ובמותם, גם קבורים אחד ליד השני. וביתי נעמה, יש לה כל מיני דרכים להנציח, וזה הדור הצעיר היום, אני לא מבין בזה יותר מדי, אמרה לנו, אנחנו
הולכים להופעה של אביתר בנאי, והוא יקדיש שיר ליאיר, דיברתי איתו, הוא יקדיש שיר ליאיר בסוף ההופעה. בסדר, הלכנו לשמוע את אביתר בנאי, לא, כל המשפחה, חלק, תפסנו איזה שתי שורות ככה, שם זה היה בתיאטרון גשר בתל אביב. אבל כשאתה הולך לתיאטרון גשר בתל אביב, אתה לא יודע, פתאום יקפוץ עליך מישהו, אתם יודעים, האווירה היום היא אווירה מאוד אלימה. ונכנסנו ותפסנו מקומות, והוא שר, בסדר, אני הצטנפתי לי בכיסאי, זה לא הסגנון המוזיקלי שלי, הוא מדהים, אבל... אבל בסדר, היה כמה שירים יפים גם כן, הכל טוב. בסוף הוא שר באמת, הקדיש את השיר האחרון, זה היה מאוד מאוד מאוד, מאוד מאוד מרגש, כולנו בכינו, היה ממש, והקהל הצטרף, והיה רגע מאוד מאוד מרגש. ואז נגמרה ההופעה, והתחילה הצפיפות הזו, שכולם יוצאים, ועוד אנחנו ככה מתאפסים על עצמנו, אחרי הרגעים הסוחטי הדמעות הללו, אז ניגשת אל, הרבה נשים ככה אמרו איזו מילה טובה, תוך כדי כך שהם יורדים ככה בצפיפות, בין הכיסאות וזה. פתאום ניגשת אליי אישה ואומרת לי, איזה משפחה מקסימה אתם, כל כך יפה לראות אתכם פה, וזה נותנת מילים יפות ומחממות את הלב, בהתרגשות גדולה, והיא אומרת לי, ואני קפלניסטית. לא יודע מה קרה לי באותו רגע, אבל כל כללי הטקס, גם הפוליטיים ואולי גם קצת ההלכתיים, פרחו להם באותו רגע, וכמו שנינו צחקנו, זה היה מצחיק, היא אמרה ואני קפלניסטית, אז אני הסתכלתי עליה, צחקתי, זה הצחיק אותי, שהיא הרגישה מבוכה, והיא צחקה, ואני הרגשתי שכאילו ילדה קטנה, כאילו הילדה שלי וליטפתי את לחייה. זה צריך כזה, רגע זה כזה מאוד מעניין, מוזר, נדיר. ומה המכנה המשותף לכל הסיפורים הללו? שמתחת לפני השטח עם ישראל מתעורר. הוא מתעורר בהר הבית. והוא גם התעורר בתל אביב, במוזיאון גוטמן, ובתיאטרון גשר, וגם בתוך הקפלניזם. זה לא אומר שהולך להיות לנו קל. זה לא אומר שהם לא הולכים להרגיז אותנו. ומי שמכיר אותי יודע שאני לא בורח מלומר את האמת כפי שהיא בה, ולא מפחד. אבל יש לי הרבה אמון ואמונה ואהבה לעם הזה, ואין לי ספק שאנחנו הולכים לנצח, עם ישראל ינצח. עד כאן, ושאלות בבקשה. כן, בבקשה. תודה רבה, קודם כל, הרב עדן. רציתי לשאול, אתה מרבה לומר הפרוגרס, ולדבר במילים כלליות כאלה, אבל אתה לא נוקב בשמות, או כלליים אפילו. מה זה הפרוגרס בעיניך? מי עומד מאחורי הפרוגרס? טוב, מכיוון שכתבתי על זה עכשיו ספר, אז יש לי את כל התשובות מוכנות. אני יכול לתת. טוב, הפרוגרס, את זוכרת את הסיפור של ז'ול ורן, 20,000 מיל מתחת לפני הים? אז בצוללת נאוטילוס של קפטן נמו, היא מסתבכת פתאום בזרועות ענקיות של תמנון. יש גם ציור מפורסם, מהנהנות, נכון? תמנון ענק כזה במעמקים, שתופס את הצוללת. אז הפרוגרס זה מין תמנון כזה, אין לו ראש. אין לו ראש, יש רק זרועות. לכאורה אין לו ראש. לכאורה ולא לכאורה. אוקיי? אין לו ראש, יש לו רק זרועות. הפרוגרס הוא המהפכה הבולשביקית השנייה. מה אמרה המהפכה הבולשביקית הראשונה? הנה יש לנו פה כמה אנשים שיודעים לספר לנו יפה על המהפכה הבולשביקית. מה אמרה המהפכה הבולשביקית של תחילת המאה ה-20? היא אמרה, אין אלוהים, אתאיזם, כל הזהויות מומצאות, אנחנו ממציאים את הזהויות מחדש, אין זהות לאומית, גם אין זהות משפחתית אגב, הפמיניזם החל שם, אוקיי? ילד שהלשין על ההורים שלו, על הסבא והסבתא שלו, היה גיבור ברית המועצות. אנחנו בונים את הזהויות, ממציאים את הזהויות מחדש, במקום זהויות לאומיות, יש את הפרולטריון נגד בעלי ההון וכו' וכו', עולם ישן עדי יסוד מחריבה, זה הפרוגרס ההוא. הפרוגרס ההוא התקדם עם ראש, את המהפכה ההיא ידעת לזהות,
היא התקדמה מאחורי הטנקים של הצבא האדום, הייתה חזית, היה את סטלין, היה את הדיקטטור, ידעת איפה המלחמה מתנהלת, ידעת מי נגד מי, היה קל להילחם כי ידעת מי האויב. ההופעה השנייה המודרנית של התפיסה הזאת שאין אלוהים ואין זהויות, המהפכה הבולשביקית השנייה, שהיא כבר לא אדומה אלא ירוקה, כן? אני קורא לפרוגרס האבטיח הגדול, בחוץ ירוק, בפנים אדום מדם, אוקיי? וזה מתגלגל וזה כבד ואף אחד לא יכול לעצור את זה. אף אחד לא יכול לעצור את זה כי זה לא מתקדם, אין חזית ברורה ואין לזה פרצוף, וזה לא מתקדם מאחורי הטנקים והרובים של הצבא האדום, זה מתקדם דרך הטלפונים ודרך המסכים ודרך התרבות. ואם נחזור למשל התמנון, אז אין ראש, אבל יש זרועות. והזרועות הללו כולן זרועות יפהפיות. זכויות נשים, זכויות להט"ב, תמיד זכויות. לא בא לקחת, רק בא לתת. שמירה על כדור הארץ, שמירה על בעלי החיים, שמירה על האקלים. זה תמיד בא. זה זרועות כאלה עם כסיות לבנות מתקתקות כאלו, שהמשותף לכולן זה שהן מבקשות לקחת ממך את זהותך, בעיקר כשזה נוגע לקונסטרוקציה הבסיסית של הזהויות שבונות את האדם, קונסטרוקציה שהקדוש ברוך הוא יצר, ואנחנו נולדנו לתוכה, כמו שאמרתי, הזהות האנושית, המינית, המשפחתית והלאומית. הקונסטרוקציית הזהויות שיוצרת, נותנת לאדם את הגב הזקוף ואת החירות שלו, כי אדם בלי זהות הוא אדם בלי חירות. ומי יכול להגיד משהו נגד זכויות נשים? מי לא רוצה לשמור על כבודן של נשים? אז אתה בעד, אתה לא אומר מילה. וכשמישהו אומר לך, תכבד אותי, אתה רואה גבר, אבל אתה תקרא לי אישה, כי אתה לא תחשוב עכשיו דרך המשקפיים שלך, אתה תחשוב דרך המשקפיים שלי. אז אתה אומר לעצמך, למה אני להסתבך עם הדבר הזה? בסדר, גבירתי, אני רואה גבר מזוקן, אבל אני אתן לו להתמודד באולימפיאדה נגד אישה, נכון? כי אתה אומר לעצמך, תרדו לזה, מה, אני השתגעתי? זה יחסל אותי אם אני אומר מילה. אז מה אכפת לי? זה יחלוף לי עדיין, תרדו לזה. אבל אז, או שאתה טולרנטי, או שאתה מפחד, או שילוב של שני הדברים האלה, ואופסה, זרוע הזו תפסה אותך, ומרימה אותך אל על, ופתאום נפתח משום מקום איזשהו לוע של אין ראש, ובולע אותך, ונעלם. ושוב פעם, רק הזרועות האלה תופסות את כל העולם, ואתה כבר מוצא את עצמך מעוקל בתוך הקיבה של המפלצת הזאת, ללא זהות וללא חירות. זה הפרוגרס. המפלצת בעיניך, אני לא אומר לגמרי ברורה, כן, אבל... כי זה בנוי לא להיות ברור. לא, לקומן פיפול, זה נראה לרוב האנשים כאילו אין. אבל אנחנו מדברים פה כרגע בצורה אינטלקטואלית, הרי כל מפלצת, כל תמנון, יש לו ראש. אני מרגישה שהרבה פוליטיקאים שמודעים, כאילו, לא רק פוליטיקאים, גם הרבה אנשים, בוודאי בתקשורת, הם מפחדים לקרוא לילד בשמו. טוב, אני כבר מבין למה את נסה לומר, גם את יכולה לקרוא לילד בשמו, את מתכוונת לדיפ סטייט, את מתכוונת ל... כן, התשובה היא שבוודאי, ומי כמוכם שעקב אחריי בזמן הקורונה הבנתי שיש ראש. היש ראש הזה אבל, או יש כמה ראשים. ברגע שאתה רואה את המפלצת, זה כבר לא משנה אם זה קלאוס שוואב או ביל גייטס. זה כבר לא משנה. ברגע שאתה רואה לה, אז נגמר הסיפור. אז אתה כבר מבין עם מה אתה מתמודד. אני אתן דוגמה. אין ספק שהפמיניזם הוא זרוע מרכזית של המפלצת. זרוע מאוד מאוד מרכזית של המפלצת. מי היא הכהנת הגדולה של הפמיניזם הישראלי? מרב מיכאלי, נכון? מרב מיכאלי. לפני מספר שנים, הרבה לפני השביעי באוקטובר, שנתיים שלוש לפני השביעי באוקטובר, אירע בישראל מקרה האונס המזעזע ביותר בתולדות המדינה. אני מדבר על כלא גלבוע, כן. כן, פרשיית הסרסור בסוהרות. סיפור שהוא כל כך מזעזע שאני לא רוצה לחזור ולפרט מה שהיה שם, אבל מה שהיה מזעזע זה שהיה אונס בפקודת המדינה. נציג המדינה, מפקד הכלא,
מפקיר את החיילות המסכנות הללו אתנן למחבלי חמאס כדי להרגיע את האווירה בכלא או משהו. משהו מטורף, מטורף. שמעתם על פילגש בגבעה? כן. נו, כן. סיפור פילגש בגבעה הביא למלחמת אזרחים וכמעט שבט שלם הלך מעם ישראל ובתקופה ירודה מבחינה רוחנית. הסיפור הזה יכול להיות מצב שדבר כזה עובר בלי ועדת חקירה ממלכתית אפילו? מסתבר שכן, אתם יודעים למה לא הייתה ועדת חקירה ממלכתית לאונס המזעזע ביותר בתולדות המדינה, בפקודת המדינה? מי התנגדה? מרב מיכאלי, רגע, הכהנת הגדולה של הפמיניזם, זאת שכל מילה לא במקום הלך עליך. פתאום היא מתנגדת לבד חקירה. למה התנגדה? כי זה ישרת את הימין. מה? מין ביטוי כזה מטופש. אוקיי, מה זה ישרת? מה לא ישרת? אבל זה מאוד פשוט למה היא התנגדה. היא התנגדה כי המסקנה המתבקשת של כל ועדת חקירה שכזו, אילו הייתה קמה, הייתה אומרת שעל אסירים צריכים לשמור סוהרים, ועל אסירות צריכות לשמור סוהרות. והרי כל עניינה של זרוע הפמיניזם הוא לא זכויות נשים. זאת רק הקסיה לבנבנה יפהפייה שמפתה אותך להתחבר לדבר הזה. זה לא העניין. העניין הוא ערבוב הזהויות הפרוגרסיבי. אז ברגע שזה לא ישרת את מטרת העל הפרוגרסיבית של הפמיניזם, מרב מיכאלי תהיה נגד. מה הקשר בין טורנברג הזו והאקלים לכך לטבח 7 באוקטובר? וכן הלאה, אתה, בכל נושא ונושא, בוא, דיברנו על כך שכאן נמצאת החזית של המלחמה הציוויליזציונית, לשימור הציוויליזציה. מה עניינו של הפרוגרס? בהמשך לשאלתך על מהו הפרוגרס, מה עניינו של הפרוגרס? כשאתה מגיע לפריז ואתה רואה את מגדל אייפל, אז מה אתה יודע? כשאתה רואה את המגדל, אתה יודע שהיה אחד שקראו לו אייפל, אי אפשר לפספס את זה. איך אני יכול להשכיח את קיומו של אייפל מן העולם? יש רק דרך אחת, להחריב את המגדל. אז כשאתה רואה את הזהויות הנבדלות, יש שמיים ויש ארץ, ויבדל אלוקים בין האור ובין החושך, איך הקדוש ברוך הוא בורא את העולם, את מגדל אייפל שלנו, על ידי כך שהוא בורא זהויות נבדלות, שם את השמיים במקום, ואת הים במקום, ואת החיות במקום, וזכר ונקבה, הופה, יש מגדל אייפל, יש אלוהים, יש בורא, נערבב את הכל, נחזיר את העולם לתור ובור, אין אייפל, אין אלוהים. אז בסוף שאלת על מה זה פרוגרס? זה על למחוק את אלוהים מן העולם. והעם שמעיד בעצם קיומו הנצחי, כולל הקפלניסטים אגב, על קיומו של הבורא, זה עם שצריך להשמיד. ראשון, פשוט. כן, עוד שאלות. אמרתי לכם, כתבתי ספר, זה בעיה, תקבלו נאום על כל... כן. בבקשה, כן. מן הסתם, אני מבין מפרחה שצריך לעשות איזושהי השתדלות, אבל אם אני אבוא לאדם לא דתי, אני אגיד לו במקדש, מבינים בזה, אנחנו מדברים בשפות שונות. מה יכולה להיות תוכנית אופרטיבית, מעשית? חזון? חזון? אבל כזה שהוא יקבל. כזה שהוא יקבל? אם ראש הממשלה היה נותן נאום במוצאי שמחת תורה לפני עוד מעט שנה לעם ישראל, והוא אומר לעם ישראל, רבותיי, טעינו, ברחנו מארצנו ותראו מה קרה. אין יותר אוסלו, אין יותר להמציא עם פלסטיני ולמסור לו את לב ליבה של ארצנו. אין יותר לברוח מלב ליבה של מכורותינו מהר הבית. אנחנו הולכים לנצח על ידי כך שנגרש אותם ונבנה את עזה העברית. בדיוק כפי שעשינו ב-48. הוא היה משכנע? אנשי קיבוץ בערי, השמאלנים הכי גדולים שהריעו לאוטובוסים שגירשו אותנו מגוש קטיף. אמרו, אנחנו רוצים לראות, אנחנו רוצים נוף לים. אתה עכשיו לא חושב כי חלפה שנה. אתה עכשיו לא חושב ככה כי שכחת איפה היית ב-7 באוקטובר.
אתה צריך להקים פה מנהיגות. תקשיב, הקדוש ברוך הוא, לצערנו או שלא לצערנו, ייתן לנו עוד הזדמנויות. שלא יהיה לך ספק. עוד יהיו לנו הזדמנויות. חלונות של הזדמנויות למחביר. להבין שוב, הייתה לנו הזדמנות כזאת עכשיו, שרצחו לנו שישה. תזכורת. אז כשיש לך מנהיגות עם חזון, היא לא יכולה כל הזמן לעשות כל דבר. אני לא משלה את עצמי. אבל כשהקדוש ברוך הוא נותן לך הזדמנות, תממש את החזון שלך. אז הבעיה היא לא העם, איך אתה מסביר לעם. הבעיה היא איך אתה מקים מנהיגות עם חזון. אני עוסק בזה כבר 30 שנה כידוע. שאני ממפונה ימית. ואני אמרתי אז בזמנו שזה יהיה בחייה לדורות. ואותה טעות עשי למגוש קטיף. עכשיו, השאלה שלי, מי שנתנה מחזיר את ימית, זה היה ימית. ואותו דבר לגבי גוש קטיף. שאני אמרתי בזמנו, היה לי ביקוח עם המשפחה, הם אומרים לך למען השלום, צריך להחזיר, ויהיה בסדר. אמרתי לך, תחכו ותראו שזה תהיה בחייה לדורות. כל מה שאמרתי אז בזמנו, צדקתי. איך אתה מסביר את זה? אז זה לא קפלן וזה לא השמאל, זה הימין. נכון, נכון. הנה, שאלו אותי אם בגין היה מנהיג. נכון, שאלו אותי אם בגין היה מנהיג. חברים, אנחנו נמצאים פה בקרני שומרון, אף אחד מאיתנו לא חשוד בשמאלנות, נכון? אנחנו לא שמאלנים, ואני מבטיח לכם שמפלגת זהות בראשותי לא תצטרף ולא תסייע ולהקמת שום ממשלת שמאל. לא יקרה. אבל צריך להודות, שהימין לדורותיו מעולם לא הצליח להציב חזון חלופי לשמאל. אני אפרט קצת ובזה נסיים. בסדר? מה זה שמאל וימין? שמאל וימין אלו שתי ידיה של הלאומיות הנאורה החדשה, כן? מהי הנאורות הזו? עידן הנאורות, מהמהפכה הצרפתית ועד היום. עידן שהפריד בין המרחב הגיאופוליטי למרחב האמוני, כן? לא ניכנס אל תוך כל ההיסטוריה, אבל העידן הזה שיצר את המדינות האזרחיות, שכל אחד יכול להאמין באיזה אלוהים שהוא רוצה, וגם הרצל אמר שאת הרבנים אנחנו נסגור בקטינים שלהם, כן, על יסודות עידן הנאורות. וגם ז'בוטינסקי אמר שפה יחיו בשלום ובשלווה בין ערב, בין נצרת ובני, והזהות כאן תהיה זהות לאומית חילונית. נדמה לי שבזה פתחנו ולא נרחיב. אבל בכל זאת, אומה צריכה איזשהו דגל שסביבו היא מתאחדת, איזשהו רעיון שסביבו היא מתאחדת, וכך עידן הנאורות הצמיח ארבע דתות חילוניות, נקרא לזה. כן? הוא הצמיח את הדמוקרטיה שדוגלת בחירות, הוא הצמיח את הקומוניזם שדוגל בשוויון, הוא הצמיח את הפשיזם שדוגל במדינה או המנהיג, הדוצ'ה, כן? והוא הצמיח את הנאציזם שדוגל בגזע. בגדול, אלו שלושת האידיאולוגיות של המאה ה-20 וכן הלאה. עכשיו, תראו, השמאל הישראלי שדגל בקומוניזם, כן? כשרחל המשוררת רעתה אבזים, רעתה בעין, כן? אבזים בחוות העלמות, על מה היא חלמה? על תיקון עולם במלכות הסוציאליזם. אחר כך בא חנן פורט שחלם על תיקון עולם במלכות שדאי, ולכן ההתנחלות שלו הפכה לבלתי לגיטימית, לעומת ההתנחלות של חלוצי שנות ה-20 וה-30. פתאום, כלומר, לא ארץ ישראל היא המטרה, אלא האידיאולוגיה היא המטרה. מכל מקום, אז השמאל אימץ מתוך ארבעת הדתות הללו, אל ישראל הנאורה האזרחית שאנחנו מקימים כאן, את האידיאולוגיה האדומה, הקומוניסטית. הימין התכתב עם איזושהי רומנטיקה פשיסטית, רכה, שלא הייתה בלתי לגיטימית לפני מלחמת העולם השנייה, גריבלדי, כן, חולצות חומות, אני פשיסטן, כך כתב אבא אחי מאיר, כן? כמובן שאחרי מלחמת העולם השנייה, הפשיזם הפך להיות לחלוטין לא לגיטימי, וכך השמאל נותר עם אידיאולוגיה לגיטימית, כי מי ששחרר את אושוויץ היה הצבא האדום,
ומי נותר בלי כלום. וכך זה נמשך פחות או יותר עד היום. עכשיו, כמובן שגם האידיאולוגיה השמאלנית לא מובילה אותנו לשום מקום, והכל מתפרק והכל מתפורר, וגם השמאל וגם הימין צריכים לחצוב את הבניין הלאומי מתוך היהדות שלנו. ואת זה עושה המצע של זהות מאוד מאוד יפה ומפרט ומראה בכל תחום ותחום. מתחילים לדבר על זה והר הבית, ומפסיקים לפחד ממי שאנחנו, ומציעים לקחת אחריות על כלל ישראל, לדבר על מנהיגות לכלל ישראל. צריך להבין שזה חייב לבוא ולצאת מאיתנו. אבל התשובה לשאלתך שאת צודקת, כל היסודות של אוסלו כבר היו בקמפ דיוויד ובוויתור על סיני, כבר שם בגין דיבר על משטרה פלסטינית חזקה, כבר הייתה הכרה בלאומיות הפלסטינית הילידית כביכול, כל היסודות היו שם. אז באמת, אמנם, ובזה אני באמת אסיים, תראו, חז"ל אומרים שלא העכבר גנב, אלא החור גנב. זה משפט מפורסם, אוקיי? מה זאת אומרת? מי שגנב את הגבינה זה עכבר, לא החור. העניין הוא שעכברים אוהבים גבינה. וכשעכבר גונב גבינה, אתה לא יכול להאשים אותו. מי אשם בכך שהעכבר גנב את הגבינה? מי שלא סתם את החור. השמאל זה עכבר. עכבר רוצה לברוח מכל הזהויות, כן? השמאל רוצה, מה רוצה השמאל? הוא רוצה זהות קוסמופוליטית, מדינת כל אזרחיה, כן? היום זה פרוגרס, לברוח מכל הזהויות, מכל המהויות, לעשות העתק הדבק לכאן, מהאידיאולוגיה השלטת בזמן הזה, היום זה הפרוגרס, להקים פה משהו שבין איטליה לאוסטריה פחות או יותר, וכן לשמור קצת 8200 וחיל אוויר בשביל להילחם בקיצונים משני הצדדים, כמו שאמר מי שעמד בראש ועדת חוץ וביטחון, רם בן ברק, סגן ראש המוסד לשעבר, אמר, נערי הגבעות יותר מסוכנים מהחיזבאללה. כן, אז כן, זה השמאל רוצה, אז הוא, מי שמסכן לי את החלום הזה, הוא יותר מסוכן מכל המחבלים, כן? אז זה מה שרוצה, וזה פשוט לא, כי לעשות תעתק הדבק, הוא לא יושב על הזהות הלאומית, הוא יושב על זהות קוסמופוליטית, אז מהקוסמופוליטיות הזו ניקח את האידיאולוגיה, פעם זה היה קומוניזם, היום זה פרוגרס, נדביק לכאן ונבנה כאן על היסודות הללו משהו אזרחי שמסמס את הזהות היהודית שלנו. זה קל להיות שמאלני, זה עכבר, העכבר רוצה את הגבינה, הנה הגבינה, הנה העכבר, הכל פשוט. הימין אמור לסתום את החור. הימין זה החור, ולא העכבר השם, החור השם. החור השם, ואנחנו רק מגדילים את החור, מסכים איתך גבירתי, כן, כן. אוקיי, אז בואו נפסיק להשים את השמאל, בואו נסתום את החור. תודה רבה.